had a very short flight. הכירו את דוקטור גודווין. חמש שנים הוא גר במחלקת לב ילדים בבית החולים וולפסון. המסדרונות הארוכים היו לו לבית, האנשים האלה היו לו למשפחה. אליו עוד נחזור. המשימה של הטיסה נגמרה, אנחנו ניסע לבית חולים, להיכנס למשטר ניתוחים של שלושה ניתוחים ביום. זה אומר שאנחנו צריכים לקום בזמן ולהיות בזמן כדי שנוכל לצאת. העלייה הזו אל הגבעה הגבוהה ביותר בעיר מואנזה שבמדינת טנזניה אולי מספרת את תמצית המקום הזה. אנשים עוצרים לבחור ארונות קבורה בדרך לבית החולים. ואת העלייה הזו עולים עכשיו אנשי הצליבו של ילד. הם עזבו בארץ בני זוג וילדים, העמיסו טונה וחצי של ציוד רפואי וטסו, כמו שהם עושים תמיד, לתקן לבבות שבורים. שלום, מרינה, דוקטור אלונה. חמודה. אז שיהיה איזה thrill. אז זה באמת פקפת אלר JSD. סיימת את שעברה. אז היא בת 5.5, אז היא קטנה מהבת שלי בשנה. מרינה חלתה במלאריה כבר פעמיים. בפעם השנייה, כשהגיעה לבדיקה בבית החולים, גילו לה את המום שבלב. זו ילדה שתתחיל להיות ילדה חולה בסוף גיל ההתבגרות, ותהיה אישה מאוד חולה ותמות בגיל צעיר, ואם אנחנו מנתחים אותה עכשיו, היא בעצם, אנחנו משווים את התחלואה ואת התוחלת חיים לזאת של האוכלוסייה הבריאה. תוחלת החיים בטנזניה נושקת ל-50. המוות כאן, כבר אמרנו, הוא אורח קבוע. רק בבית החולים הזה בכל 24 שעות נפטרים 20 מבוגרים ו6 ילדים. אנחנו שוב פוגשים את דוקטור גודווין. אחרי ההתמחות הארוכה בבית החולים וולפסון, עכשיו זה רשמי. הוא מנתח לב ילדים הראשון של טנזניה. ועכשיו יש לו גם את ליבה הקטן של מרינה להציל. אצלכם הבעיות היחידות זה רק האוויר מהקיר? כן. ציור שלך והאוויר מהקיר. והטיפול נמרץ גם חסר להם ציור. לא מוכרבה לאפריקה. כן, זו בכל זאת מדינה אחרת עם תנאים אחרים, והניתוח מתעכב. We lack medication. It's not as clean as you want it to be. We cannot even renovate the equipments that we have. עכשיו זה קורה. בפעם הראשונה דוקטור גודווין כאן מאחוריי מנתח לב של ילד טנזני. בינתיים בקומה החמישית תור ארוך. הילדים של טנזניה לא בוכים, לא משתוללים ולא עושים רעש. עוד לפני שהגענו הם כבר ישבו על ספסלי העץ, מחכים, מצפים לרופאים מישראל. פשוט הצד הימני מאוד גדול, ואני מסכימה שהוא לא אופטימלי לכאן. מצד שני הוא ימות. ג'ומה בן 5, והוא הכי אוהב לרוץ. אבל בשנה האחרונה הוא כבר לא יכול. כשאימא של ג'ומה שמעה מהרופא המקומי על המשלחת הישראלית שמגיעה לבית החולים, היא ארזה מעט מזון, והם יצאו למסע של 4 ימים. כשסוף סוף הגיעו, ליבו של ג'ומה קרס. הוא בא אלינו, בעצם הביאו אותו לכאילו בדיקה פרה-ניתוחית לניתוח עתידי בארץ. זה ילד שצריך, הוא לא היה מגיע לזה. הוא לא היה מגיע, היינו מתקשרים עוד חודש להזמין אותו והיום הוא נשאר. חשוב להבין, בכל מה שקשור לניתוחי לב אצל ילדים, לגיל יש משמעות אדירה. את מרבית המומים צריך לנתח עד גיל 2, אחרת המום הופך מורכב ולא ניתן לנתח. לאלונה, התפקיד הקשה ביותר, היא שמכריעה, ניתוח או חזרה הביתה ללא טיפול. זה קורע לב. מבחינתי כקרדיולוגית, החלק הכי קשה בנסיעה
זה לעמוד מול אותם ילדים שאני יודעת שאם הייתי רואה אותם בגיל חצי שנה ושנה ושנתיים, ואני עומד מולם בגיל 10 ו-15, ואני יודעת שהם לא נתיחים, ואני צריכה לבשר להורים שהם יודעים שהמצב לא טוב, כלומר הצוות המקומי, אבל הם באים במין תקווה שהגיעו הרופאים הזרים, והנה אנחנו נבוא ונציל אותם, ואני צריכה לבוא ולהגיד שגם אנחנו, עם כל היכולות, אין לנו מענה. את ג'ומה מחליטים להבהיל לניתוח חירום. דוקטור גודווין כבר 5 שעות מנתח את מרינה. תוצקת רגע עכשיו. תוצאת אליי, תוצאת אליי. אוקיי, עוד פעם. והוויסדי סגור יפה. You hold it like this. You should be like invisible, okay? אחד הדברים שהכי גורמים לסיפוק זה שאתה מצליח להעביר את הידע שלך לאנשים אחרים. ושאתה רואה תלמיד שלך שהופך ונעשה עצמאי ונתת לו כלים להציל ולעזור לאנשים אחרים, אני חושב שזו הרגשה מאוד מיוחדת. You did very well, it wasn't easy. The lymph nodes and the exposure, you did very well. נתררה מרינה, חמודה, תעשי לי כיף. לא רוצה קשוחה, קשוחונת. הניתוח של מרינה הצליח. ילדים אחרי ניתוחי לב מחלימים מהר, כעבור יומיים עומדים על הרגליים, כמו ניסים שמתרחשים מול העיניים. בהזנה, האפשה שלה נעלמה. ממש יופי של תיקון, הלב נראה מעולה. ג'ומה כבר רץ. הצליבו של ילד כבר הצילו לבבות בכל העולם. ובתום 7 ימים הם חותמים מרתון של 18 ניתוחים. יחד עם 5 אמהות ו6 ילדים חולי לב שזקוקים לניתוחים מורכבים, טסה המשלחת חזרה לארץ. סיפור אפריקני עם לב ישראלי. שלום, בוקר טוב. נתררה not fast as soon.